משפחות יקרות, אני לא יכולה לדמיין מה אתם עוברים. כל רגע שעובר, אין לי ספק שזה גיהנום. 100 ימים בלעדיהם, וזה בלתי נתפס ובלתי נסבל. ואני רוצה לחזק אתכם. אני איתכם, כולנו איתכם. אתם גיבורים וגיבורות, וכולנו נעשה מה שצריך ואפשר כדי להשיב אותם הביתה. אין אפשרות אחרת. יש משמעות אדירה לכל מה שאתם עושים, בארץ ובעולם. לכל עצרת, לכל משלחת, לכל סרטון ולכל כתבה שמתפרסמת, כל העולם רואה ושומע אתכם. את האהבה ואת המסירות ואת הקריאה המאוד מאוד ברורה שחייבים להחזיר את כולם הביתה עכשיו. נושא החטופים עומד היום בראש סדר העדיפויות בכל בית בישראל וגם בבית שלי. האהובים והאהובות שלכם הם האחריות של כל אחד ואחת מאיתנו, של כולנו. ואני רוצה להגיד לכם ולכל מי שצופה בנו, שאנחנו חייבים להמשיך לפעול ולהמשיך לזעוק את הזעקה של כל אלה שעוד שם בשבי חמאס. ושיהיה ברור, אנחנו לא נעצור עד שכולם חוזרים הביתה. אני מחבקת ומחזקת כל אחד ואחת מכן.